איך זה? רואים התחלף לאף שלו? כן. באמצע יצא טוב בעסק. לא היה לי כדור. לא קרה כלום, טוב שלי. זהר איתך, זהר. מעולה. וזה עם הלבן זה בעלי. באמת? כן. דודו? כן. זהו אחרון. לאט פה. עוד, אין כלום. אתה לא בת נביאים. לא, גם אח שלי לא. כן, הנה. אשתו. אשתו כן בת נביאים? כן. וזה בעלך? לא. מנסור חזק, אני מגיע. חזק! טוב. עוד אחד! זהר איתך, זהר איתך. תוקף. תוקף, תוקף. בסדר? כן, עופר, כן. בסדר? הוא שיחק 3 שנים. במכבי במכבי חדרה. דניאל! באמת? זה היה תוקף, כי זה היה כבר... ממש שהיה זה היה קטן. דבר כזה לפנים. זה היה תוקף? ככה אני ראיתי את זה לפנים. אתה יודע למה זה התוקף? למה זה לא תוקף? כי אם זה היה כזה דבר לפנים, זה אומר שמעת במקום. שבאת לתנועה שלי? אני הייתי 30 סנטימטר ממך, אתה נכנס לתוך זה. זה לא זה, אני נכנס דניאל, זה היה תוקף. הוא לא היה שתי רגליים במקום, זה לא קשור. מה קשור? כי זה התוקף, שתי רגליים במקום, לא נכנסת רגליים. נכנסת לתנועה שלי. דניאל, אתה עמדת, היה שומר עליך כאן. מרגע שהוא ביקש תוקף זה תוקף. בסדר, לא דיברתי, אבל הוא עושה והוא ממשיך להסטרש. אני הלכתי, הוא ממשיך להסטרש. בין אם היה בין אם לא היה. לא, כי אתם מדברים על חוקים, הוא ממשיך להסטרש. אתם רוצים חוקים, אלה החוקים. דניאל, עזוב. לא כולם יבש, זה לא תוקף. לא כולם פה טועים, זה לא הגיוני שכולם פה טועים ואתה צודק. תשתדלו לא לפגוע אחד בשני וזהו. הלו, הדופק יורד, קדימה. הלאה, מלחמה. זה הרגל אבל, יפה מאוד. אתה רוצה רגע? תבקש, דניאל. תן לו, ביקש רגע. אבל תבקש בזמן מאוד. בסדר, אין בעיה. קחו רגל, יאללה. חזק מדי, זה בורח לי למעלה. זהר. איזה יופי. וואו. אליפות. סתם נאמן. חכה. עוד רגע. דודו, מה קרה?
לי אבל הנעל. יאללה, קטע. ספורט אחורים. ספורט ששוטר. להלוות חלפות במחט, אחי? שמעון. צריך לקרוא את הספר. זה לא עולה לי הרבה, אני יכול להביא לך נקודות. אלעד, רגוע. חמש שניות כבר, לא? זהירות מאחורה. זהירות מאחורה, תפוס לכדור, תפוס. טוב, רואה. דודי טוב מאוד. תמשיך לקחת, דודי. מה? מפה. ביחד. לא זזים! עופר היה איתך, טובה. דודו שמעון, שניכם הייתם צריכים כבר, אז תתקדמים. ניבאס? תראה את עופר. תראה את זה. כמה כמה מישהו עוקב? כמה? אני לא יותר לסד. עופר, תמשיך. בסדר. כמעט. תעבור בינינו, יופי. הנה, עוד דבר. יופי. יופי! גדול! גדול! הגנה, הביתה. הגנה. השחקן שלך עדיין פה, שים לב אליו מאוד. הנה השחקן שלך. בואי, לא כולם, לא מוותר, הוא לא מוותר. יופי. למה לא טוב? למה אתה רוצה לשמוע? תן לה, לא פותר לה. הכל בסדר. הסתדר חבר'ה, מי על אליו? תלחיצי בילד. מה קרה? תן לו חילוק. תפסי. שמעון, תסתכל לפה, נו. אני פה. רוצה למסור לך. ראיתי חמוד. הנה, סתובב עליו. פאול. יופי. יופי, גדול. שלי. לבד, תוציא לי די. תראה טוב טוב את שמעון. קח אותו, צד. לא, גרוע. שלנו. שמעון נגע ונגע לקו. שמעון, אתה אף פעם נגע לקו לפני שהוא נגע. שמעון נגע פעם ראשונה בכדור, הכדור הספיק לגעת ברצפה לפני